שבס דף קמ"א עמוד א', נתחיל בקמ"ד עמוד בייס בשורה האחרונה. ראינו את חידוש של דברי שמואל, שברגע שאדם סוחט את ענבים לתוך אוכל, או חולב את העז לתוך גדרה, אין לזה שם של משקה. לכן זה לא מכשיר לקבל טומא, זה לא מקבל טומא בעצמו כל עוד שלא הוכשר ממשקים אחרים. יש לידים של אוכלים, כי אוכל הבא לתוך אוכל, אוכל הוא. מסיב רביני, תמי מת שסחט זיתים וענבים. אדם שהוא תמי מת, סחט זיתים וענבים. אז אם זה גודל של קבייצה, מכוון אויס בדיוק, לא יותר מקבייצה, טהור. ולמה? כי באויכלין, ברגע שזה קבייצה, זה יכול להעביר טומאה למשהו אחר. אז אם הענב הוא גודל של קבייצה ויגע במאכל אחר, ענב שנגע בתמי מת, אז קבייצה מטמא משהו אחר. אבל אם ברגע שנסחוט, זה היה בדיוק קבייצה, וכשנסחוט, הטיפה הראשונה שיוצא זה כבר נהיה פחות מקבייצה, אתה רוצה שהענב יטמא את המשקין, כי הרי המשקין של ענבים לא נחשבים חלק מהענב, שכשהענב טמא גם המשקים בפנים טמא. נחשבים שהם פקודים בפנים, הם לא חלק מהענב, ולכן הם כביכול משקים בתוך אוכלים. לכן כשנטמא ענב, המשקים שבפנים לא נטמאים. אבל כשהם יוצאים והם נוגעים בגוף הענב, הם נטמאים כדין אוכל שנגע באוכל. אם הענב היה רק הביצה, ברגע שיצא מעט מיץ, כבר זה פחות מקביצה, לכן זה לא יכול לטמות, ולכן טועה. מדייק את הגמורה, אוי אוי שם מקבייצה תומה. המרשל אומר שזה הסייפה, אבל דרך הגמרא לדייק גם דברים שכתובים לידי בהמשך. אם זה יותר מקבייצה ענבים, ברגע שיסחוט, הענב שנשאר בו שהוא גודל קבייצה, הוא אוכל שתמם יתממת, הוא מעביר תומה למשקים האלו. ויהיה המשקה בה לא יחל, לא יחלו. אם אתה אומר שכשהוא סוחט את זה לתוך מאכל, יש לדין של אויכל ולא של משקה, וכאן הרי לא חילקנו אם זה לתוך מאכל או לתוך משקה, אז דיברנו גם באופן שזה לתוך מאכל, אז במה הסקשה? במה המיץ הזה שיוצא מענב, במה הוא אוכשר לקבל תומה? הוא מאכל, הוא לא כדין משקים רגילים שלא צריכים איכשר בשביל לקבל תומה. יש לדין של מאכל, צריך לגעת במשקים אחרים כדי שיהיה מוכשר לקבל תומה. הוא לא נגע, הוא הרגע יצא מענב. אומרת הגמור, הוא מויסיב לו, והוא מפרק לו, הוא שאל רביני, והוא גם מתרץ. מדובר בסוחל לתוך הקערה. צריך לומר שזה לא מדובר בכל האופנים, אלא מה שאמרנו, תמי מת ששחט, שעדינו שזה תמי, מדובר שהוא שחט את זה לתוך קערה ולא לתוך אויכלי. תוך קערה, הכוונה קערה ריקה, ועם אלה יש לזה שם של משקים, ולא צריך איכשר לקבל תומי. אומר רבי מאיר קטנוי, אומרת הגמרא, אומר רבי מאיר, הדין הזה שאמרנו, משקה הבא לאוכל, אוכל הוא, אפשר לתלות איזה מחלק קטנוי, כתוב המחליק בענבים. אנחנו מכירים על החלות שאופים שמים ביצה, בזמנם היו לוקחים ענבים ומשפשפים על זה, זה היה גורם לצחצח את החלות, היו יוצאות מבריקות יותר, טעימות יותר. המחליק בענבים לא הוכשר. רבי יהודה אומר, הוכשר. מחלוקת, האם זה ודאי שהחלה הוכשרה לקבל טומא, ברגע שהיה מים, כיוון שקמח ומים, המים ודאי מכשיר אותה. אבל הענבים האלו, המיץ הזה ששמו עלה, זה, האם הענב הוכשר לקבל טומא? אומר תגמורה, מחלוקת, האם המשקה שנוגע בענב עכשיו, מכשיר אותו לקבל טומא או לא, האם יש לשם של משקה, מה שיוצא ונכנס לתוך החלה. מה אלא, באוקו מפלגי, מה הסבר המשקה בו לא אוכל, אוכלו, מה הסבר לא אוכלו. המחלוקת היא ברגע שהוא מכניס ומשפשף את הענב על החלה, האם מה שנכנס עכשיו יוצא מהענב ונכנס לתוך החלה, יש לו שם של משקה והוא יכול להכשיר את הענב או לא? אומר פופלו, לא צריך לתלות את זה מחלק זדנוי. דיכול על ממשקה בו לא אוכל, לא אוכלו. ואוכל במשקה הבא לאיבוד קומיפלגי, ייתכן, יש בו גרסה, כולה על מאוכל, כולה על מלאו אוכל, אבל בכל אופן, אומרת הגמורה, המחלוקת כאן, במשקה הבא לאיבוד, מדובר, כיוון שסוף סוף, לא הולכים לשתות את המיץ שיוצא ונכנס בתוך החלה, אז זה נחשב כמו משקה שהולך לאיבוד, האם הוא מקבל שם של משקין, והוא יכול להכשיר או לא, מה סבור משקה הוא, מה סבור לא משקה הוא. ובפלוג תדעני תנוי, אומרת הגמרה, ומצינו עוד מחלוקת תנאי שאפשר לתלות את זה בדין הזה, במחלוקת הזאת, במשקיעים שהולכים לאיבוד. דתני המפצה בזיתים בידיים מסועבות. אדם שדורך ושם דברים כבדים על הזיתים בידיים מסועבות, אבל הוא לא, יש לו ידיים שהם סתם ידיים שהם בחזקת תומה. האם הזיתים האלו, כיוון שהם לחים עכשיו מהמיץ שיצא מהם, אז הם מוכשרים לקבל תומה והם יתאמו מהידיים שלו או לא? הוכשר. כן, זה מקבל תומה. לספטן במלח, אבל עם כל העניין שלו רק לרקח את זה טיפה כדי שהמלח שהוא שם על זה ייקלט, כשזה קשה מאוד, המלח מחליק ממנו. אז לא הוכשר, כאן אין לו שום עניין במשקה הזה, ולכן לא הוכשר. לידיים הגיעו זיתיו למסוק עם לב, אם הוא רוצה לדעת האם הגיע
הזמן שכבר אפשר למסוק את זה, ואפשר כבר להוציא את זה מהעץ, אז לכן הוא לוחץ על זה. מה קורה עם המשקים האלו, האם הם מכשירים עוד או לא? הוא מוציא זיתים, כמובן לא מדובר שמחובר לעץ, הוא תולש אחד, לוחץ אותו לדעת, אם כבר יש ממנו מספיק כדי בישול, אפשר למסוק את הזיתים של העץ הזה, לא הוכשר. כיוון שאין לו עניין במשקים, הוא רק רוצה בעצם לדעת מה המצב של הזית. רבי יהודה אומר, הוכשר, אבל במקרה הזה, רבי יהודה סובר שכן הוכשר. מה אלה באוקו מפלגי? אז יש לנו בעצם שלושה מצבים. יש מצב ראשון, שזה מפצע בזיתים, הוא בא כדי לדרוך את זה, כדי להוציא מזה את השמן, בידיים מסואבות, זה ודאי שזה הוכשר, יש לו עניין בשמן שיוצא. לספטן במלח רק טיפה לרכך שהמלח ייקלט, אין לו שום עניין במה שיוצא, לא הוכשר. המיץ הזה שיוצא הוא לא לרוצן, לא מכשיר אותו. אבל לידה, אם הגיעו זה איתם למסוק, אם הגיע השלב שישר כבר למסוק את העץ, מחלוקת. מה אלה באוקו מפלגי? זה מה עשו המשקה, עומד לאיבוד, משקה הוא. ומה עשו על המשקה הוא? לכאורה זה משקה שהולך לאיבוד, אין לו שום עניין במה שיצא מהעץ, מהזית, הוא רק רצה לדעת מה המצב של הזית, אז הוא הולך לאיבוד. האם יש לזה שם של משקה ומכשיר או לא? אומר אבו נבדה וישוע, אני תנועה במשקה עומד לאיבוד פליגי. התנועים הראשונים שהבאנו, אין אוכנמי, התנועים האלו של זיתים, זה באמת המחלוקת. רבי יהודה ותנקם מחולקים האם משקה עומד לאיבוד מכשיר או לא מכשיר, בזיתים שעומדים למסוק, שהוא רוצה לדעת אם הם הגיעו למסוק. ואנוך תנועה, אבל המחלוקת הראשונה שאתה רצית להעמיד, שלא נחלקו במשקה הבא לאוכל, אלא נחלקו במשקה שעומד לאיבוד, זה לא בהכרח. למה? אנוך תנועה במשקה עומד לצחצחוי כמפלגי. שם זה לא הולך לאיבוד. זה לא הולך... הוא שם את זה על החלה, יש לו שימוש בזה. ולכן, כיוון שזה לא הולך לאיבוד, אז זה מחלוקת אחרת, מחלוקת במשקה כזה. ענבים כאלו שהוא סוחט אותם על החלה, משפשף את זה על החלה, וזה הולך לצחצח את החלה, האם הוא מקבל שם של משקה או שלא? דווקא אוכל, זיתים שהוא שם בתוך הגדרה, גם אם נאמר שיש לזה שם של משקה, סוף סוף הוא הולך להשאיר את המשקים האלו בתוך הגדרה. זה הולך לתת קצת לחלוחית בסלט, וכדומה, בכל מקרה לגופו. אבל פה, החלה הזאת הולכת לעבור הליך של אפייה. השמן הזה שהוא שם בה הולך להיעלם. כל העניין הזה רק נשאר צחצוח. שאלה אם מקבל שם של משקה או לא. זה מחלוקת אחרת. אם אלה, גם אם נאמר שמשקה הבא לאוכל, לאו אוכלו לכולם, יהיה מחלוקת במקרה שזה לצחצוח, שם ייתכן לומר שזה לא יקבל שם של משקה. למרות שכשבא לאוכל זה לא אוכל, זה משקה, ועומד לצחצוח, ייתכן שזה כן שם שלו, לא, זה כן לא נחשב למשקה, כיוון שזה הולך לאבד ונשאר בסך הכל רק הצחצוח, אין לזה את החשיבות של משקה. אומר זה רמה הבכי ברשי אומר רב, סוחט אדם אשכול של ענבים לתוך הגדרה, אבל לא לתוך הקערה. אם זה לתוך גדרה, הוא יכול בשבת, כיוון שכמו שאמרנו, אוכל הבא, משקה הבא לאוכל, אוכל הוא. ודג לצירו, אפילו לתוך הקערה. סוחט דג, להוציא ממנו את הציר, אין דרך לסחוט בזה, אין לו מה לעשות עם זה, ולכן גם לתוך קערה זה לא שם של סריכת. יוסי רבדימי במקום הלולו שמייטה, רבדימי אמר את הממרה הזאת, אמר לה, הבא אלי רבדימי, אתון משמי דרב מתנידו לו ולא ייקש אליך, אתם אומרים את זה בשם רב, זה מצוין. ענן משמי דשמואל מתנינן לו, אנחנו אומרים את הממרה הזאת בשם שמואל, ייקש אליהם, ויש לנו סתירה מדברי שמואל במקום אחר. מי אומר שמואל דג לצירו אפילו לתוך קערה? האם שמואל מתיר לסחוט דג כיוון שאין הדרך לסחוט אותו? יהיה מותר לסחוט אותו אפילו לתוך קערה, כיוון שאין לזה שם של משקה, אלא זה נחשב לאוכל. והוא יתמר, כבשים של סחטן, אדם לקח ירקות, חיים, שלא עברו הליך של בישול, והוא כבש אותם בתוך יין או חומץ, הוא סחט אותם. אומר רב לגופן מותר, לממן פטור אבל אסור. אם הוא רצה את זה בשביל למתק אותו, וכדומה, לאכול את הכבשים, אז הוא סוחט מהמשקה שצף עליו, אז מותר לכתחילה. כיוון שהוא לא מפרק, כי אין לו עניין במשקה שיש בו. אבל אם זה למימן, הוא צריך את מה שיוצא, את המים שיוצאים מזה, פתור, אבל אסור. הוא שלוקויס, מה קורה? ירקות שהוא שלק אותם, בישל אותם, שמה, אפילו למימן, אין לזה שם של משקה, כיוון שזה סתם מים, אחרי שזה עבר תהליך בישול, זה סתם מים שנכנסו מהבישול. שלוקות בין לגופון בין למימן, מותר. ושמואל אומר, איך עוד כבושים ואיך עוד שלוקות לגופון מותו למימן, פתור, אבל אסור. שמואל חולק על רב ואומר, גם בכבשים וגם בשלקות, בשתיהם אני אומר שלגופן מותר למימן פטור אבל אסור. זאת אומרת שהוא סובר שמואל ששלקות שעברו הליך של בישול ויש פה בעצם רק מים. למרות זאת אם הוא לוקח את זה בשביל
מימן, אז פוטור אבל עשו. אז אם ככה, איך בציר של דגים? אתה אומר אין לזה שם של משקה, ויהיה מותר, אם בשלקות, ששם זה ודאי מים, ואין לזה שם של זה שם, הוא אומר פוטור אבל עשו. שם, אפילו שהוא לוקח את זה לגופן, מה זה לגופן? שהוא רוצה למתק את הפרי, הוא רוצה את ה... שלא יהיה, לא יהיה שם את המשקה. שם אתה אומר, בכל אופן זה נחשב לסויכת, אז ודאי שבציר יהיה סויכת. אומר לה אלוקים, עיניי ראו ולא זר, מה לא? לשון שבועה, מפה מדי רבים ישמיע לי, ורבים ממעזרה, ורבזה מהבחיר ברשי, ורבחיר ברשי מרב. כן, זה בשם רב, ולכן באמת לא יהיה סתירה, כיוון שזה לא דברי שמואל. אז ראינו כאן שאלה לגבי משקה הבא לא יכלו, לא יכלו מתמי מת. תראה שם מדובר באמת שזה לא בא לאוכל, זה בא לתוך קערה, ממילא שזה של משקה. אמרנו, ניסינו להביא מחלק הסתנועים מהמחליק ענבים, בסוף אמרנו, אם לא נחלקים ממשקה הבא לאוכל, האם זה אוכל או לא, אלא אם נחלקים, באב אמינא משקה הבא לאיבוד, אז קונה משקה הבא לצחצח את החלה, האם זה מקבל שם של משקין או לא. ראינו כן מחלק הסתנועים ממשקה הבא לאיבוד, לגבי זיתים, נחלקו, כלומר שהוא רוצה לדעת אם הזיתים הגיעו לכבדי מסיקה, האם זה נחשב למכשיר לקבל טומאה או לא. אמרנו שאדם יכול, רב אמר שאפשר לסחוט אשכול של ענבים לתוך גדרה, כיוון שמשקה הבא לאוכל, אין לזה שם של משקה, ודג לצירו גם לתוך קערה, כי אין לזה שם של משקה, כי אין הדרך לסחוט אותו. אמרנו שאם זה דברי שמואל, אז זה סתירה משמואל עצמו לגבי שלקות, שהוא אומר שאפילו אם זה לגופו, לגוף השלקות, הוא רק לא רוצה שיהיה שם את המים האלו, וכדומה, גם כי אנחנו אוסרים, ואם כן, לכאורה, יהיה קשה משמואל לשמואל. אם בשלקות הוא אומר שלגופו יש לשם שסריטה ופוטור אבל עשו, אז איך בדג הוא אומר שמותר? ולכן אמרנו שצריך לומר שזה דברי רב, ושמואל ורב נחלקו בהלוכה הזאת.